Объясните на английском. Да. Терминология. Неудобно, просто не разберемся. אמרו לי פה, לבוא לקחת פה. לא, מול חדר 13-14 אמרו לי. אני לא מתגלה שחברתי תשמור שוב. אז איפה? איפה זה? שם הצקנים?
אתה רוצה שאני ארד איתך או ש... לא, בסדר. כן, בסדר? Это зал находится тут. כן, אבל היא חתמה והעברנו את זה לבית משפט. אני חייב שתסלמי לי את זה מהר לוואטסאפ, את ההסכם הזה. יאללה, יוציא אותנו. ביי. טוב, תראה, אם הוא נותן לי את העניין הזה, כמו שאמרתי, שאני מקווה שאני יכול יש לי לא, אני יכול לבוא, זה אין בעיה. אני לא יכול להשתגע לי את זה, זה משהו. יעשה לך את הנושא. אני אעשה את כל המאמצים. אני את המספרסיה, אני יכול לדבר פה במערכת הזאת. אתם באוטו? כן. לשפט את הפסי? לשפט את הפסי? כן. תיכנסו. עכשיו? מי עוד איתך? סליחה שלא יודעת. תיכנסו פסי. טוב, כן. מי זה ויקטור? אני. אז אדוני, בבקשה, אם אתה יכול לשבת פה, ולדיסלב, זה אתה? תודה, אדוני. עוד רגע אנחנו נתחיל כדי לספר. סליחה, עברית שלי לא טוב. אני יכול לדבר ברוסית או אנגלית. לא, העברית שלך בסדר גמור. מה? העברית שלך בסדר גמור, אין בעיה. זה לא נעשה איזי, זה לא נעשה... אני יכול לדבר. אין צורך, אין צורך. אדוני, בבקשה, אתה ויקטור? כן. בבקשה. אני מדבר? כן. רגע. יש לך תעודת זהות, אדוני? Да, есть. אתה יכול בבקשה לתת? יש. יכול לשים אותם? תודה. בבקשה. יופי. אדוני, אני רוצה... קחו בבקשה, שב פה. אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. תודה. אני רק מסבירה מה שאתה אומר, יהיה כתוב בפרוטוקול. כן. בסדר? ואתה חייב להגיד אמת. כן. בסדר? כן. וכמה אתה? 40. איפה אתה גר? אשקלון. שי עגנון 32-29. רחוב? שי עגנון. שי עגנון, כן.
32, 32. 29. כן, כמה 7. טוב. מי עוד גר איתך בדירה? אמא ואבא. הדירה היא בשכירות או שהדירה שיש... שכירות. טוב, אתה עובד? Я зарегистрировал бизнес недавно. אדוני, תסביר לי. הוא עצמאי. אתה עצמאי? כן, אני עצמאי. לא מזמן. מה אתה עובד? איזה סוג של עבודה אתה עושה? מתכנת. מתכנת מחשבים? כן. עצמאי, בסדר. טוב. ואני מבינה שוולדיסלב זה אח שלך? כן. איפה הוא גר? בקרוב, אני חושב, בית 30. טוב. ולמה אתה הגשת בקשה נגדו? Переведи. אתה הגשת בקשה לצו הגנה נגדו. אני לא מבין. למה אתה באת לבית המשפט להגיש בקשה נגד אח שלו? הוא רוצה לאנוס לי לרופא נפש. הוא רוצה לשלוח אותך לרופא נפש? לא לשלוח, הוא רוצה לעשות זה בכוח. לשלוח אותך בכוח? כן. למה? לרופא לחולי נפש? כן. למה אתה חושב שזה מה שהוא רוצה לעשות? מה הוא אמר לך? הוא אמר בדיוק זה, אולי אני לא זוכר בדיוק מילים, הוא אמר ברוסית כמו אני רוצה שהוא אומר. ואני אומר, זה נכון ולא נכון. אני רוצה לשאול אותך, אדוני, אתה מקבל גם כסף מביטוח לאומי? כן. איזה כסף אתה מקבל? אני חושב 75%. נכות? כן. איזה נכות? נכות שזופרניה. נכות איזה? שזופרניה. סכיזופרניה? כן, סכיזופרניה. אתה גם מקבל תרופות? לא. יש לך רופא? כן. אתה הולך אליו? לא. למה? אני לא רוצה, אני אסביר. אני פה להסביר. כן. עכשיו? כן. זה לא... это не короткая история. Вот я сейчас прошу переводить. אני רוצה שהוא לתרגם. אתה רוצה שהוא ידבר? בסדר. תודה, אדוני. אתה יכול לשבת. לא, אני רוצה שהוא מתרגם עכשיו. שהוא יתרגם מה שאתה אומר? כן. אני רוצה שהוא יתרגם מה שאני אומר. בסדר? אתה מסכים לתרגם? אני אנסה. בסדר. С 5 лет у меня началось тяжелое психическое заболевание. מגיל 5 הייתי חולה במחלה קשה. מחלת נפש. В частности, я, когда слышал сказки, я начинал считать себя сказочным героем, поэтому я смертельно ненавидел любого, кто произносил. כששמעתי סיפורים, אני ראיתי את האנשים שסיפרו עליהם. Потому что, когда я слышал сказки, я начинал считать себя сказочным героем, и я боялся, что идти с ума. חשבתי שאני מישהו מהאגודות. שאני מה? שאני מישהו מהאגודות האלה. שאני מישהו מהאגודות האלה. К возрасту окончания 14 годов я фактически... Приступы участились и удлинялись. Я забыл свое имя, разучился читать. Видел драконов. Etc. טוב, אדוני, אני רוצה לשאול אותך. כן. רגע.
מי הרופא שלך? Елена Анилиозахер, דוקטור ילנה? доктор Елена, באיזה קופת חולים היא נמצאת? Макаби, מכבי. מתי הלכת אליה בפעם האחרונה? Анилиозахер, הרבה זמן? Арбезман. אני רוצה להסביר, אדוני. כן. לפי החוק, בשביל שאתה תמשיך לקבל כסף בביטוח לאומי, אתה צריך ללכת לרופא. אתה צריך שהרופא או הרופאה תבדוק אותך, ותגיד לך מה צריך לעשות כדי שאתה תרגיש טוב. אתה לא יכול לא ללכת לרופא, זה מסוכן בשבילך. אם אתה לא נמצא אצל הרופא, והרופא לא יכול לעזור לך, ולבדוק מה אתה צריך, אולי אתה צריך תרופות, אולי אתה צריך ספורט, אולי אתה צריך כל מיני דברים אחרים. זה בעיה. גם ההתנהגות שלך יכולה להיות מסוכנת, וגם יכולים להפסיק לך... סליחה, אני לא מבין, מסוכנת? מה מסוכנת? אדוני, בן אדם שלא מקבל תרופות, זה מסכן אותו, את הבריאות שלו. ובן אדם שיש לו עניין של סכיזופרניה, אם הוא לא מקבל את התרופות, הוא לפעמים יכול להתפרץ, הוא לפעמים יכול להתנהג באופן לא מאוזן. כל מה שאתה צריך לעשות זה ללכת לרופאה של קופת חולים. לא צריך להשפס אותך ולא שום דבר. מה זה להשפס? ללכת לרופאה של קופת חולים, שהיא תדבר איתך, היא תבדוק אותך, ואם צריך תרופות, היא תיתן לך תרופות, ואתה תיקח את התרופות שהיא אומרת. אתה לא יכול להיות בלי טיפול, זה לא טוב. הבנתי, בבקשה, אני המשך. סליחה, אתה רוצה להמשיך? כן. כן. 8 августа 1995 года я исповедовал Святую Троицу, и с тех пор я не видел драконов, не кусался, и у меня резко увеличилась яркость света перед глазами. בשנת 95 Святую Троицу. עברתי לנצרות, עברתי לנצרות, כן. ומאז הפסקתי לראות דרקונים. ומאז הפסקתי לראות דרקונים? כן. כן. אני הבדקתי איזה אני יכול לקרוא, ואני יכלתי לקרוא. אני התחלתי לקרוא, בסדר. אני לא יודע למה האור בעיניים שלי הייתה יותר חזק, זה הייתה יותר חזק בשנייה. בשחייה? בשנייה. תוך שנייה? בתוך שנייה זה יותר חזק. ומהיום הזה, до этого дня никто не называл меня сумасшедшим никогда. עד היום הזה אף אחד לא קרא לי משוגע. С этого дня, как я перестал видеть драконов, на меня начали кричать: ты сумасшедший сектант. אפילו לומר לי אתה משוגע. מי אומר לך שאתה משוגע? אמא וגם קרובים אחרים, אנשים אחרים? קרובים אחרים. אולי תיוטה, как תיוטה? דודה. ואחר. הבנתי. תודה. אתה יכול לשבת. אדוני גואל פה. לפה זה לפה? לא, לא. עכשיו. רגע, אדוני, בבקשה. אני לא סיימתי. מספר הזהות שלך בבקשה לפרוטוקול. מספר? כן, מספר זהות ותעודת זהות כנראה. סליחה, אני לא סיימתי. בסדר, אחרי. 32-358 1520. בבקשה. אני אשאל גם אותך מספר שאלות. כן. וגם אתה מחויב לומר אמת, והדברים שלך ירשמו בפרוטוקול. בן כמה אתה, אדוני? 52. ואיפה אתה גר? באשקלון. רחוב ש"י עגנון, מספר 30, דירה 10. בסמוך לבית ההורים ולבית שבו גר אחיך? בתים סמוכים. ומי גר איתך בבית? סליחה? מי גר איתך בבית? רק אשתי. אתה עובד? כן. איפה? חברת אינטרלינק אינפו. בחברת אינטרלינק? אינפו. אינפו. אינטרלינק? אינפו. ואשתך עובדת? כן, באותה חברה. אתה נמצא בקשר טוב עם ההורים ועם אחיך? כן, בטח.
אתה פוגש אותם על בסיס קבוע? כמעט כל יום. על איזה רקע אחיך הגיש את הבקשה נגדך? יש ביניכם ויכוחים, נימוקים? על איזה רקע? מה? אני שואלת איזה סוג של קונפליקט יש בינך לבין אחיך? זה בדיוק מה שאת אמרת. אנחנו משכנעים אותו לבקר אצל רופא, זהו. זה כל הסיפור. תרופה של קופת חולים, זהו? כן. אוקיי. יש סיבה מיוחדת לזה שזה התעורר לאחרונה? לא. לא, זה הייתה שיחה רגילה. זה כמעט כל יום זה קורה. אנחנו מבקשים אותה, אתה חייב לעשות את זה. כן. והוא אומר שאני בריא, אתם... הבנתי. אז זה הוויכוח ביניכם? אני לא בריא, אני יורות. רגע. טוב. יש איזושהי סיבה לזה שאמרתם לו ללכת לרופא, משהו בהתנהגות שלו, יש איזושהי בעיה? כן, מאז שהוא הפסיק לקבל תרופות, הוא התחיל לעשות מסוכן ואגרסיבי בבית. זה לא נכון. רגע, אדוני, רגע. אמא מתלוננת כל הזמן. אמא אומר... אדוני, לא לדבר יחד איתי. יש איזשהו עובד סוציאלי או עובד סוציאלית או מישהו שבא ועוזר? הוא הפסיק את כל ההתייחסות. ובבחינת ההורים שלך? אמא גם מבקשת ממנו, היא משכנעת אותו, לא יכול, לא יצליח. טוב, תודה. אתה יכול לשבת, אדוני? אני רוצה להסביר. יש לי מסמכים. תראה. מה השעה? אישור למוסד לביטוח לאומי מאתמול לגבי קבלת נכות, וכן אישור רפואי לגבי מחלת הסכיזופרניה ותרופות מרשם תואמות. תודה, אדוני. יש משהו חשוב מאוד. כן. לא דבר אחד. דבר שני, דבר אחד. אני גם חושב שהוא חולה. אני חושב שהוא מיזוגיניה. אני חושב שצריך לבדוק אותו. מיזוגיניה. שני, אמא שלי היא לא נכון, היא אמרה דברים משוגעים, היא משתמש מילים לא נכון, כשאת אומר אגרסיה היא אמרה לא מה המילה הזה לא משתמש מילה לא נכון. היא זמן часто באופן ולעיתים קרובות משתמש מילים לא במשמעות, משתמש לא נכון, הוא אומר, אז הוא אומר מילים שאישה שמשוגע. אתה יכול לשבת, תודה. החלטה, אני נקבע לבירור עתירת המבקש לקבלת צו הגנה כלפי אחיו, בטענה כי אחיו דורש ממנו להתאשפז במוסד לחולי נפש. נקודה. במהלך הדיון נשמעו שני הצדדים. נקודה. המבקש ציין כי הוא לוקה בסכיזופרניה ואינו מקבל טיפול תרופתי, הואיל והוא סבור שאינו זקוק לו. במהלך דבריו המבקש פנה לאחיו כדי להיעזר בו לצורך טיפול. נקודה. תוכן דבריו
המשיב הסביר כי העניין היחיד שהתברר היה פנייתו לאחיו על מנת שיגש לרופאה המטופלת בו כדי לקבל את הטיפול הנדרש לו. נקודה. זאת בין השאר נוכח העובדה שהתנהגותו הופכת להיות אגרסיבית ולא תגובתית, והדבר גורם להורים שאצלם מתגורר המבקש פסיק קושי רב. יצוין כי המשיב מתגורר בסמוך לבית שבו מתגורר המבקש עם ההורים, שככל הנראה מסייע להורים. לגופם של דברים עולה מן העדויות כי אין כל מסוכנות מצד המבקשת מצד המשיב כלפי המבקש, וההפך הוא הנכון. נקודה. נראה כי המשיב מנסה לסייע למבקש ולהורים המבוגרים. נראה כי המשיב מנסה לסייע למבקש ולהורים המבוגרים. נקודה. ניכר במבקש כי הוא מורגל להסתייע במשיב אף לצורך תרגום במהלך הדיון. הוסבר למבקש שרצוי שיפנה לקבלת טיפול רפואי, אך המבקש עומד בסביבו. לאור דברים אלה, סעיף מוחלט ובעיקרון לזורתן אחד, הבקשה לצו הגנה נדחית, סעיף בהיעדר כל מסוכנות מצד המשיב. 2. ראוי כי המבקש ייגש בכל ההקדם לבדיקה רפואית אצל הרופאה בקופת החולים, דוקטור ילד שאותה ציין, או כל רופא אחר בעל מומחיות בתחום בריאות הנפש ועבירות סכיזופרניה. נקודה. 3. למען הסדר עוד יצוין כי הואיל והמבקש מתגורר בבית הוריו, זכות הקניין בבית מוקנית להורים, אשר ככל הנראה מאפשרים לו להמשיך ולהתגורר בביתם מתוך הנחה ולטפל בעצמו. נקודה. מכל מקום, למבקש אין כל זכות ביחס לבית שבו מתגוררים הוריו, ורק הם רשאים לעתור להרחקתו של אדם זה או אחר מביתם. אדוני, אני לא מרחיקה את אחיך, אחיך מנסה לעזור לך. סליחה, לא מולים. להקשיב, בסדר? קודם כל, אתה גר בבית של ההורים, אוקיי? אתה לא יכול לבקש להרחיק אותו מבית שהוא בכלל לא שלך. אין דבר כזה. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא מנסה לעזור לך. הוא לא מנסה להזיק לך. וכדאי שאתה תשמע בקולו, ובאמת תלך לרופא. דבר שלישי, ההורים שלך לא חייבים להחזיק אותך בבית. אם אתה מתנהג בצורה לא טובה, הם יכולים לבוא ולבקש צו הגנה נגדך ולהוציא אותך מהבית, כי אתה מפריע להם, כי אתה מתנהג בצורה פרובלמטית כשאין לך תרופות. לא, אני גם משלם לדירה. סליחה? אני גם משלם לדירה. אתה משלם על הדירה? כן. בסדר, מה שאתה משלם, אתה משלם. אדוני, הכי טוב, תלך לרופא, לרופאה, הרופאה תדבר איתך,
תבדוק אותך, תיתן לך תרופות, תיקח את התרופות, תרגיש יותר טוב, והכל יהיה בסדר. אני לא סיימתי, סליחה. יש דברים חשובים מילדים. אדוני, אני לא יכולה לשמוע עוד ועוד ועוד. אני שמעתי מה שאני צריכה, בסדר? אין לך, אם הייתי יודעת שזה בית של ההורים, בכלל לא הייתי מקבלת את הבקשה מנתיב. מה? אם הייתי יודעת שזה הבית של ההורים שלך, לא הייתי מקיימת בכלל את הדיון. מה זה מקיימת? לא, אני לא הייתי עושה את הדיון הזה אם הייתי יודעת שזה הבית של ההורים שלך. אתה לא יכול להוציא מישהו מבית שהוא לא שלך. זה לא הבית שלך, זה הבית של ההורים. אני הבנתי זה. ההורים יכולים להסכים שכל בן אדם יבוא אליהם הביתה, כולל אח שלך. אבל אדוני, באמת חבל. תלך לקופת חולים, תזמין תור, תשב עם הרופאה, היא תבדוק אותך, תעזור לך, וזה מסתכל. There is a warranty to my brain accordingly Torah. Therefore, I won't break the warranty. Do you understand? אתה לא רוצה תרופות? אני יותר טוב למות. יותר טוב לא לקבל פנסיה, לא לקבל ביטוח לאומי ולמות מהחנגר, למות מהחנגר, לא לאכול. צום. מהצום. אדוני, זה לא טוב. זה לא טוב. יש היום, אני לא יודעת מתי פעם אחרונה הייתה אצל הרופאה, אבל יש היום תרופות מאוד עדינות, במינון מאוד נמוך, שאתה לוקח קצת מהתרופה וזה עוזר לך. הוא חושב שהוא, יש לי לבדוק איזה אני לקבל ואיזה אני מת. הוא חושב, מה הוא רוצה שאני מסביר, לא מסביר, למת. הוא רוצה שאני יותר טוב מת, שלא... אדוני, תקשיב לי. חס וחלילה, אף אחד לא רוצה למות, ואף אחד לא רוצה שאף אחד אחר ימות. בסדר? הוא רוצה. לא, הוא לא רוצה. יש לך משפחה, הם מנסים לעזור לך, ואני מסבירה לך. אין לי משפחה. אדוני, תקשיב. יש לך אמא ואבא שנותנים לך לגור אצלם בבית. הם לא חייבים לאפשר לך את זה. הם גם יכולים לבקש להוציא אותך מהבית בגלל שאתה לא לוקח את התרופות ואתה לא מתנהג כמו שצריך. אני לא מתנהג, זה לא נכון, זה לא אמת, אני לא אגרסיבי, זה לא אמת. בסדר. אני לא עושה שום דבר שלא ביקשו. אמא עושה למות, להרוג לי, לא פעם אחת. היא עשה כזה לי. יש לי, אני חולה. יש לי מכה אם אתה לא רוצה, אתה לא חייב לגור בבית של ההורים. אתה לא חייב, אתה יכול לגור במקום אחר. בסדר? קיבלת את הפרוטוקול, אדוני? קיבלתי. בסדר, יופי. תודה רבה. הוא חושב שאני מת, והוא מאמין שאני מת, והוא שהוא רוצה. לא, זה לא נכון. להתראות. У меня есть гарантия, она называется душа. Это мне не нужно фразу рассказывать. Мозг — это электронное устройство, у меня есть гарантия, и не собираюсь нарушать гарантию. Я не против. Тебе нужен туалет? Нет. А мне? Нет, не нужно. Давай, сейчас, подожди меня здесь.
ברוסיה גם להרוג אותי והייתה לא בית משפט, להרוג אותי בכזה, אני הייתה כמו בקונסלאגר, כמו בדד קאמפ. אדוני, הכל בסדר. אף אחד לא רוצה להרוג אותך. באמת שהכל בסדר. עכשיו לא. עכשיו הכל בסדר. אבל את לא משפט, לא ג'אדג', אתה לא ג'אדג', גם להרוג אותי ואת לא חושב, את... אדוני, אני מסבירה אותך. אתה נמצא במשפחה, ומנסים לעזור לך. הבנתי מיד לא קורה. אני לא יכולה להרחיק את אחיך מהבית של ההורים. זה הבית של ההורים. זה לא בית של ההורים, אני גם משלם. אני רוצה להציע לך רעיון. להצעה בוא, מה? אדוני, רגע. עורכת דין ישר, מה הטלפון של הלשכה לסיוע משפטי? 1-700? תודה לך. מה תגיד? בבקשה. רגע, אדוני. בסדר? יש המון דברים בסגנון הזה. רגע. כמובן שהתינוק לידה, הוא לא הסתכל על זה. 1-700? יש לי פשוט את הטלפונים הישירים של המנהלים שם. הם ישירים, כן. 1-700-706-044. אדוני, תספור. פה יש טלפון של הלשכה לסיוע משפטי. אתה יכול לצלצל אליהם. למה? סליחה? אתה יכול לצלצל בטלפון הזה ולקבל עורך דין. בסדר? בלי כסף. בסדר? ייתנו לך עורך דין. בסדר. אתה תקבע פגישה עם עורך הדין. אתה תשב איתו ותדבר איתו ותסביר לו את הכל והוא ינסה לעשות. תודה, להתראות. סליחה, אני לא מבין, מה... הלשכה לסיוע משפטי. זה איזה... 700, סליחה, אני לא יכול לקרוא זה, סליחה. כשאני לא שומע יומר, משחק, אמא אמרה שאני אגרסיבי. זה לא במשמעות, זה לא משמעות של המילה אגרסיבי, זה מילה אחרת. היא אמרה מילים אחרים, יש שם פלייר של הלשכה לסיוע משפטי, לתת לו ולהראות לו את מספר הטלפון. בסדר? ממש בסדר. בסדר? הנה, הם יכולו לעזור לך. בסדר? בבקשה, טלפון, זה אני לא יכול לקרוא, זה קשה לקרוא. תודה רבה. אתה לא רואה? אני לא יכול לקרוא, זה לא... По-русски говорите? Да, я плохо понимаю эти цифры, они почерк неразборчивый. Тебе лучше написать. Да, напишите, пожалуйста. Да, давай, пойдем. Я не привык к такому почерку, это не русский почерк. Сейчас Я не буду отвечать. С помощью юридической. Да. Хорошо.
13. секунду. יש לנו ניסיון משפטי פה? אוקיי. Вот вы понимаете это? Да, спасибо. До свидания. Пожалуйста. Что? Нет. Нет. Перечитай, пожалуйста. Наверное. Мы куда идем? Мы не строим же идем, ты за мной следом идешь. Если не отстаешь, это, знаешь, это сразу говорит, что человека не принимает никак, когда вот он так ходит. Нормальные люди ходят вот так. Ты очень замечательный психиатр. Давно живу на этом свете. И даже не научился разговаривать. Кроме тебя, поэтому сам ты даже не научился дорогу находить. И управлять твоей машиной. За хлебом сходить не можешь. Не можешь постирать, посуду помыть. Водитель. Алло. Алло. Водитель не будет, что ты будешь делать? Представь себе. Наймешь себе служанку, так она тебе скажет, короче. Мы подошли, там что ли?